שלום רב, שמי סיגל מגן, אני סופרת. אני רוצה להקריא לכם את ספרי החדש, שפן עם שפם רוצה ללמוד אנגלית. יום אחד, שפן עם שפם קם עם רעיון מעניין ביותר. אני רוצה ללמוד אנגלית, זה יעזור לי לתקשר בכל מקום בו אבקר. מה הדרך הכי טובה ללמוד אנגלית? שאל שפן עם שפם את יותם. ויותם הציע לו ללמוד אצל מורה מנוסה. מה הדרך הכי טובה ללמוד אנגלית? שאל שפן עם שפם את יערית. ויערית הציע לו לראות סרטים מצוירים שהגיבורים מדברים בהם אנגלית. ואני מציעה, אמרה שולמית, שפשוט תפגוש חבר או חברה שמדברים אנגלית ותשחקו ביחד. כשמשחקים עם חבר, מוצאים דרך להסתדר. שפן עם שפה מתקשה להחליט. מה הדרך הנכונה ללמוד אנגלית? בעזרת מורה, סרטים, מפגש עם חברים, אולי גם וגם וגם. שפן עם שפה מתעייף מרוב מחשבות. הוא עצם את עיניו. ונרדם. ואז הוא חלם על תוכנית מיוחדת שיש בה דרכים שונות לתקשר. וכשהתעורר, חייך לעצמו ואמר, זה היה חלום נהדר. אבל רגע, זה עוד לא הסוף. זה לא סתם הוא חלם על תוכנית. גם הכנו פה משחק מיוחד, משחק קלפים של זיכרון, שאתם מוזמנים לגזור ולהכין קלפים. ואם תהפכו את הדף, תוכלו לראות שהכנו את הצבעים באנגלית ובעברית, למשל, red ואדום, או צהוב ויאלו. אז אתם מוזמנים לגזור ולהכין משחק וללמוד. אני די בטוחה שזה יעזור לכם לדעת את הצבעים בצורה מצוינת.